ובוקר טוב גם לדוקטור אילן אדלייט. בוקר טוב. בוקר מצוין, מנהל מחלקת טיפולי שיניים והרדמה כללית בבית החולים משגב לדך. איתך אנחנו מדברים על בעיות השיניים של הקטנים שלנו. אף אחד לא ממש אוהב ללכת לרופא שיניים. נראה לי שאפילו אתה תיאלץ להסכים עם ההבחנה הזאת. בהחלט. אצל ילדים המצב הזה מאוד בעייתי, כי דווקא הם מייצרים לא מעט בעיות בשיניים. החל מכאבי צמיחת השן הראשונה, דרך התחלפות השיניים משני חלב לשיניים קבועות, וכלה בישור שיניים. אנחנו נשתדל לעבור אחת על הבעיות כדי לשמוע אחד את הפתרונות. אז שוב בוקר טוב, דוקטור אילן אדלייט. בוקר טוב. מה, בעיות השיניים של הקטנים מתחילות בעצם כבר מהשן הראשונה, נכון? בהחלט. השן הראשונה שבוקעת, וכל שן שבעצם בוקעת, היא בוקעת דרך החניכיים. ואז היא צריכה לפרוץ לעצמה את הדרך. היא צריכה לבקוע דרך החניכיים. היא כביכול פוצעת קצת את החניכיים וממסה כל פעם שכבה עד שהיא בוקעת החוצה. לכן זה יכול להביא לנו לכל מיני תופעות לוואי, כמו שאנחנו מכירים אצל הילדים שלנו, שזה כמו כאבים, לפעמים אפילו חום. לפעמים זה יכול להגיע לשלשולים. כמובן שאם אנחנו רואים שזה נמשך מספר ימים, אז אנחנו נחפש גם דברים אחרים, כי זה לא אמור להימשך הרבה זמן. כמה זמן באמת אמור להימשך החום הזה? בסביבות יום, יומיים, לא יותר. וגם כן זה לא צריך להיות חום גבוה, אלא משהו בתחום הנורמה טיפה יותר. ואנחנו גם רואים שבעצם התינוק או הילד מתחיל לשפשף את המקום ומפריע לו ומציק לו, למרות שהוא לא אומר לנו בעצם שכואבות לו השיניים וכואבות לו החניכיים, אבל עדיין אנחנו שמים לב שזו הבעיה. יש את בדיוק. ואז אפשר לשים מין משחות שהן על בסיס הלחוש. זאת אומרת, הן מאלחשות את אזור החניכיים שדרכן בוקעות השיניים. ואז לילד יותר נוח עם בקיעת השן. אבל בעצם פרט לכך אין ממש מה לעשות. אין שום דבר, כי התהליך הוא תהליך טבעי. עכשיו, ואז בקעה השן הראשונה, או השנייה, או השלישית, וכבר אתם רוצים שנתחיל לצחצח לילד את השיניים? אמת, כל שן שהיא נמצאת בפה היא בעצם פוטנציאל לאגירת אוכל וחיידקים. גם מהתחלת הבקיעה שלה, נתפס עליה מעט אוכל או דברים מסוכרים. אם הילד אוכל משהו שהוא דביק ומסוכר, זה נצמד לשן. והבעיה היא בעצם לא האוכל עצמו, הבעיה הם החיידקים שנדבקים לאוכל, במיוחד לאוכל מסוכר. והחיידקים ברגע שהם דבוקים לאוכל ובעצם גם לשן עצמה, הם מפרישים חומר מסוים שהוא חומצי ומזיק לאמי, לציפוי החיצוני של השן. וזה גורם את העששת המוכרת, את החורים שנקראים בלשון העם. יש לילדים קטנים מברשת כזאת. בהחלט. אבל חייבים מברשת, אי אפשר, אתה יודע, אולי קצת עם קיסם אוזניים, קצת משחה? אפשר. כל מכשיר או כל דבר שיוכל לנקות בעצם את האוכל או את השאריות מהשיניים הוא לגיטימי, זה לא משנה. המברשת הזו, היתרון שלה, שקודם כל הצבעים שלה והיכולת של הילד לשחק עם האביזר הזה. הוא מרגיש עם זה בנוח. בפעם הבאה שנבוא לצחצח לו עם זה שיניים, הוא ירגיש עם זה נוח וכיף. וגם כן זה בצורת של נשכן. הוא יכול לנשוך את זה, וזה מגרה קצת את החניכיים, וזה יותר נעים בזמן שכואב. כשלוחצים על משהו, יש מין תחושת הרדמה, וזה מקל על הצמיחה של השיניים. אני רואה אבל שזה ממש נועד גם לאחיזת תינוק, נכון? לאחיזת ילד. אבל הם לא באמת יודעים איך לצחצח את השיניים. מאיזה גיל אפשר לסמוך על הצחצוח שלהם? אין גיל. זה כמו שאנחנו יודעים שכל ילד לומד אחרת. אנחנו צריכים לראות בעצם שהוא באמת מנקה את השיניים. אנחנו צריכים לראות שלא נשארות שאריות. יש למשל גם כן כדורים, שבזמן שהוא מוצץ אותם אפשר לראות, הם מדגימים על השן איפה נשאר לכלוך ואיפה לא נשאר לכלוך. לכלוך במרכאות. ואז אנחנו יודעים, אם כמעט ולא נשאר, אז הילד צחצח טוב. אם נשאר הרבה, אז מדגימים לו עוד פעם ועוד פעם, ואם הוא לא יכול לדעת עד גיל 6, אז עד גיל 6 מצחצחים, עוזרים לו. עד שבסופו של דבר הוא ידע. כמו שהוא לומד ללכת, גם לצחצח שיניים הוא ידע. מה זה הכדורים האלה? איפה אני יכולה לקנות אותם? כן, בבית מרקחת אפשר לקנות כדורים שמדגימים איפה נשאר עדיין שאריות של מזון, ואיפה השן נקייה בעצם. זה מדגים בצבע או אדום או כחול. זה גם יפה לילד. פתאום הוא עם כל השיניים כחולות או אדומות.
הוא מבסוט מזה. אנחנו מקווים שהוא מבסוט מזה ולא נכנס לאיזושהי חרדה מזה. בהחלט. עכשיו, יש גם משחות שיניים לילדים. כן. זה עניין שיווקי או שבאמת צריך משחת שיניים מיוחדת לילד? משחת השיניים לילדים היא שונה בכמות הפלואוריד שיש בתוך המשחת שיניים. פלואוריד הוא חומר שבעצם מצפה, כביכול מצפה ועוזר לאמייל להיות יותר עמיד מפני הששת, מפני החומציות שהזכרנו לפני כן שהחיידקים שמים על השן. לכן, ככל שיהיה יותר פלואוריד, יהיה יותר טוב לאמייל. אבל מצד שני, הרבה פלואוריד יכול להביא לנזקים אחרים, שזה צבעוניות בשיניים, או הצורה הלבנה, לפעמים יש פסים לבנים על השיניים. אלה דברים שהם בעצם לא טובים לנו, לא טובים לשן עצמה. בגלל יותר מדי פלואוריד. בגלל עודף פלואוריד. כמו למשל, אם ניתן דוגמה של ויטמין C, הוא טוב בכמויות המסוימות, אבל מעבר לכמויות הרצויות, הוא יכול להביא לנזק. אותו דבר פלואוריד. בעיקר כשיש להם נטייה לילדים גם לבלוע את המשחה. בדיוק. הם ממש אוהבים לאכול את המשחה. גם הטעם של המשחה מלכתחילה הוא טוב יותר כדי שהם לא יירתעו משימוש במשחה. לכן אנחנו מביאים משחה שתיקח לנו את כל הדברים הטובים מכל צד ולנסות לעשות איזה מין בלנס מסוים שיביא לתוצאות הכי טובות בסיום הצחצוח. בקיצור, לא לתת להם מהמשחת שיניים שלנו. של המבוגרים. לא, היא לא טובה בגלל שבדרך כלל המשחת שיניים שלנו היא בסביבות 1500 ppm, זאת אומרת 1500 יחידות של פלואור, והמשחת הילדים היא בדרך כלל 500, זאת אומרת שליש. ואם ילד בולע את המשחה, משני ההיבטים, ההיבט של הטעם וההיבט של הפלואוריד. שוכנעתי עם העניין הזה, ובעיקר בגלל שהילד שלי פשוט לועס את המשחה, ממש טוחן אותה, ממש אוהב אותה. כי זה ממש טעים. וזה באמת טעים. כן. הגענו בערך לגיל 6, מתחילות להתחלף השיניים. כן. איזה בעיות עלולות להיות בשלב הזה? עוד פעם, הצמיחה של השיניים הקבועות, חלק מהשיניים הקבועות, למשל השיניים הראשונות שצומחות בגיל 6, הן צומחות חזרה לתוך החניכיים כמו שצמחו השיניים החלביות, השיניים הנשירות הראשוניות, ואז עוד פעם את אותן תופעות שזה פשוט גודל דרך החניכיים, אבל אז כבר הילד יודע על מה מדובר, הילד יכול להצביע, איפה כואב לו, איפה מפריע לו, אנחנו יכולים לדעת ולתת לו את הפתרונות עוד פעם של המשחה הזו, ואז אנחנו רואים ויכולים לעזור לו. השיניים האחרות גודלות מתחת לשיניים, בעצם השיניים החלביות, ואז מתחילות השיניים החלביות להתנדנד. זה כואב ההתנדנדות? ההתנדנדות היא כואבת כי ברגע שהשן מתנדנדת היא בעצם אומרת לנו, אני סיימתי תפקידי, אני כרגע תלויה רק על חניכיים, אני כבר לא בתוך העצם. וכשמשהו מתנדנד בתוך החניכיים, זה פחות נחמד, פחות נעים. אם השן מתנדנדת הרבה זמן, יש עדיפות פשוט להוציא אותה כי היא מפריעה. קשה לאכול עם זה, זה מפריע בכל דבר, זה גם כואב. אם היא מתנדנדת יום-יומיים, כי אנחנו יודעים שהשן הולכת לבקוע מתחת, אפשר לתת לזה לעשות את הדרך הטבעית שלו, זה ייפול בסופו של דבר. אם זה לא נופל, צריך להגיע לרופא שיניים שיבדוק. זה לא ממש עקירה להוציא שן שמתנדנדת, נכון? זו עקירה, אבל היא לא עקירה מתוך עצם, אלא היא עקירה מתוך חניכיים. היא עקירת השן מהמקום שהיא נמצאת בו כרגע. זה מלווה לפעמים בדימום, קצת פחות, קצת יותר, אבל היא עדיין מחוברת. גם שערה שתולשים היא אומנם מתה, אבל היא עדיין כואבת כי היא מחוברת למשהו בבסיסה. השן עדיין מחוברת לחניכיים, וזו הסיבה שהיא עדיין לא נופלת. כשבעצם, אבל מה אכפת לכם שהיא שם מה, היא לא נותנת לשן שבפנים לצאת? לפעמים החניכיים מחוברות כל כך חזק, שהשן שצריכה לבקוע במקומה, היא פשוט בוקעת למיקום הלא נכון. אוקיי. וזהו. זה ככה, היה על רגל אחת הבעיות הנפוצות אצל הילדודס. תודה רבה דוקטור אדלייט שהיית איתי הבוקר.